כך תיעדה אמש נויה את הריצה למקלט בזמן המתח הכבד שנורה לקריית שמונה והאם. אבל לא ידענו מה לעשות, אז יצאנו החוצה וראינו את כל הטילים בשמיים. ישר התחלתי לצלם. אנחנו 6 קילומטרים מהגבול, אז היינו צריכים להגיע מיידית למקלט, והמקלט לא מאוד מאוד קרוב למקום של הנעורים, אז זה היה מאוד מאוד מלחיץ. זה נראה אולי משמח, אבל זה היה אחד המתחים הכבדים והמסוכנים שנורו במלחמה. חיזבאללה טען שירה 50 רקטות לקריית שמונה וכפר בלום כתגובה להרג אזרחים לבנונים בתקיפת צהל. בצהל זיהו 30 רקטות, מחציתן יורטו. רקטה אחת נפלה סמוך לבית בכפר בלום וגרמה נזק לרכוש. אישה אחת לקתה בחרדה. בהחלט היה אירוע קשה, אנחנו חווינו התקפה מאוד חזקה של פגזים בו זמנית, ווידאנו שאיך שנגמרה, שכל המערכות חוזרות לתפקד בצורה מסודרת. לפנות בוקר התגלה גם הנזק הזה, חיזבאללה שיגר עוד טיל נונטט לאביבים, נזק כבד נגרם ללול. בצהריים הופל רחפה נפץ סמוך למטולה ומטוסי קרב תקפו עמדות חיזבאללה בירון וכפרה. ובחזרה לכפר בלום, הקיבוץ מרוחק כ5.5 קילומטרים מגבול לבנון. כמו אמיר, שדה נחמיה, כפר סולד ויישובים נוספים, הוחלט שלא לפנות את התושבים. הם מנסים לקיים שגרה בצל אזעקות, ירי וכבישים שנחסמים בשל התרעות. עצוב וקשה להיות ככה. השנים הכי יפות שלי, אני חיה ככה. אני חיה בלי שרוב החברים שלי לא נמצאים פה, שאין באמת בית ספר ואין באמת נעורים, אין באמת כלום. לפורים לא יכלתי לקנות תחפושת, כי אין איפה לקנות, קריית שמונה, הכל סגור. ואם לא די בכך, היום התברר להם שכיוון שלא פונו, המדינה שוללת מהם את המקדמות שהתחייבה לשלם כדי לסייע לעסקים בצפון. ב-52 ימים למלחמה, לא רק המפונים מבתיהם בצפון משתוקקים לשוב לביתם, גם מי שלא פונו מוכנים לתת הכל כדי לחזור לחיים נורמליים. חיים נטולי מופעים מסוכנים.